אני רעב. אני רעב מאוד. אני מכין לי טורטיות עם חביתה וגבינה צהובה. קצת ירק בפנים והריסה. אף פעם ניסיתי את זה ופתאום ראיתי את זה בסופר. ניסיתי את הטירס פעם. לא ממש מת על טורטיות טירס, אבל בוא נבדוק את החיטה. דגנים. שמן. חמאה כמובן. אני לא חייב כלל שאפשר על מוכבד כמובן. קשקבן, צהובה מגורדת. אני לא שם את הכל כמובן, זה הולך למתכון נוסף שאני רוצה לצלם. נראה לי מספיק. קצת ירק. הרבה ירק. אפשר לקפל. אפשר לגלגל איך שבא לכם. אוי ואבוי. טוב, נקבל את הפלנצ'ה ונתקוף.
côté au moins. קצת רוט ולפעמים בצד. קצת ירקות. אפשר לשבת לאכול. נשאר להגיד, נשאר לדחות במה להתחיל, טורטיות עם חביתה וגוונה, להריסה, תעבור לי. Late. רוטב אלף פעמים של עצלנים. סתם, כאלה שאין להם יין אדום. ברנז קטשופ. קצת מלח, פלפל. טיפה חומץ. טיפה חרדן, טיפה שום. מה זה טעים? ננסה לעשות עם זה עוד דברים. זה כזה גמיש ואפשר למלא. קצה. טעים הריסה עם חביתה. נראה לי אני אעשה לי עוד אחד רק עם גבינה צהובה. אני פשוט לא משביע טורטיה, זה לא לחם. זה היה טעים מאוד.